ברוכים הבאים לערוץ אירה-צ'אן, ואנחנו ישראלים שחיים ביפן, והיום אנחנו עושים אוכל רחוב יפני, טאקויאקי. אנחנו נמצאים בנגואה בסאקאה. אני פה. אז בואו ניכנס בפנים. פתחו פה אזור חדש, מסדרון שלם של כל מיני ברים מגניבים כאלה, וכמובן יש טאקויאקי. אתם רואים, יש פה מפה שמראה, פה יש דגים, פה יש פרה, פה יש טאקויאקי, כל מיני אזורים מגניבים כזה, לבלות עם חבר'ה. אבל באנו לצהריים לנשנש. וואי, יש שם ארמה מותק. מגניב. אבל לא נראה לי שזה נכנס לפיתה. לא, נראה לי שאין פה פיתות. שווארמה יפנית, מעניין. אז יש פה גם קומה למעלה, לא רק המסדרון הזה. יש כל מיני סגנונות של מאכלים, גם מאכלים לא יפנים. אני רואה פה שפה אחרת לגמרי. אז אנחנו נאכל טאקויאקי. לא יודעת אם אני רוצה, אני אלך על הבטוח, היא המליצה על זה, על, עם רוטב מיסו. יש כל מיני תוספות, יש עם קימצ'י, יש עם מיונז, יש עם בשר, יש רוטב בלונז, ממש דברים מזוהים. הכי טוב ללכת על הבטוח. ויש מרק, טאקויאקי, הנה היא הביאה לי. הנה הוא מרק טאקויאקי, 280 ין, 308 ין. מרק כזה חמוד, קטן. בוא אני אתם את זה. ממש מרק צלול, דשי, עם בצל ירוק. מעל זה יש קצוע, שזה שבבי דגים כאלה. מישהו חשב שזה חי, אבל לא, זה פשוט בגלל שזה שבבים, אז הם זזים כזה, מתקפלים מהחום. בוא אני אתם את הטאקויאקי במרק. הזמנת עוד משהו? זה אדיר. הטאקויאקי מתפרק במרק והופך לעיסה כזאת. זה די מגניב שזה מתפרק כזה, זה הופך למרק טאקויאקי לגמרי. בוא נזמין את הטאקויאקי מיסו. טאקויאקי זה טעים. אתה אוהב טאקויאקי? מאוד. מעניין אם יש משהו בפנים חוץ מטאקו. אולי טאקויאקי מוצ'י? Is there טאקויאקי מוצ'י? No. What? What? Yeah, there is such a thing. טאקויאקי מוצ'י, I heard. Yeah. I think Osaka. Maybe. It's okay, miso sounds good. הנה הטאקויאקי שלי עם רוטב מיסו. פצפוצים ובצל ירוק. כמובן, תעקבו אחריי באינסטגרם, הנה אני משתפת סטורי, אירה-צ'אן 18. תירשמו לערוץ, תיתנו לייק, תהיו פעילים בתגובות, זה באמת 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 עוזר, המון. יש לנו חבר מועדון, תצטרפו לשם, שזה יעזור לערוץ לעוד סרטונים כאלה ביפן. כמובן, יש לנו דיסקורד, משחקים אתכם בערוץ אירה-צ'אן גו אמונג אס, עוד משחקים אחרים. תנו לי לעשות סטורי. טאקויאקי זה טעים. וואו, נראה טוב. בוא נפתח את זה, הוא בפנים רותח. אז השיטה שלנו זה לפתוח את זה קצת, זה הטיפ של רון. תן לזה קצת להתקרר. אבל יש לי הרגשה שזה לא רותח. אני רואה את הטאקו בפנים. מי שלא מבין מה זה, זה פשוט כדורי בצק כאלה, מלוכים עם טאקו בפנים. טוב, הרסתי את זה לגמרי. פוק. בוא נעשה פה. ממש רותח, ממש טעים. אוסו, זה מקום נפלא למצוא טאקויאקי. מצאתי טאקויאקי, בוא נזמין. אז נראה לי במקום הזה יוצא כל פעם טאקויאקי עם תוספת חדשה. אני אלך. אוקיי, יש נגי, שזה בצל ירוק. זה מה שאכלנו פעם שעברה.
ויש את זה עם נורי ובצל ירוק. יש עם קצוע. או, זה נראה מעניין, מה זה? סלט ביצים. נלך על הסלט ביצים. כן, תיבה. היי, היי, היי. קורא את עצמו? תיריטמה נרוק לה. היי. אתה רוקו או יון? רוקו. רוקו. היא מכינה את זה בדרך טיפה שונה מהמקום הראשון. פה זה יותר מוצק כמו כדור. יש כמה סגנונות של טפיאקי. יש כאלה מוצקים, מוצקים, כמו שאתם רואים כאן. עודק. ויש כאלה יותר פלאפי. תסבירי לנו למה בחרת עם סלט ביצים. רציתי משהו שונה. טקויאקי שונה, מוזר. טוב. הייתי צריכה להזמין את הקארי. מה אתה חושב, הייתי צריכה להזמין את הקארי או לא? והיא הפכה אותם לממש כדורים יפים יפים. תסתכלו. לשפוך באלימות. הנה הטקויאקי שלי. סופים את הטאקו, אם זה לא היה ברור. יאללה, בוא נאכל את זה. זה רותח. יושבים על ספסל, אני לא יודעת אם שמת לב. הטקויאקי זה פחות סקווישי ורך, ויותר קרנצ'י מהטקויאקי הקודם. אז כל אזור זה קצת שונה. לעשות פו. בחוץ מאוד קרנצ'י, בפנים, אומרים בלילה עם נראה לי בצל ירוק. יש לי פה קצת קצוע, זה לא דג חי, כבר מת. קצת הביצים והקצוע. מאוד שונה. אם טעמתם את הקויאקים במקום אחד, במקום אחר הוא טעם שונה מאוד. הגעת לטאקו? לא. לא באמת? ראינו אותו שם גושים גושים. בוא נשים בפנים. הנה הוא בפנים, אני רואה אותו. בוא נשים קצת סלט, אני רוצה לנסות עם הסלט ביצים. טקויאקי שונה לגמרי. יש מיונז, יש רוטב מיסו, קצו. סלט ביצים שמתי, אוכל אחד גדול. סלט אני רוצה. יפנים מאוד אוהבים סלט ביצים. אל תסופו על קצוע, כי זה יעוף לכל הכיוונים. זה נראה אדיר. טוב, בוא ניכנס לחנות קומביני, שזה קיוסק יפני הזה של חברת פמילי מארט, ונבדוק אם יש טקויאקי בפנים. תראה, דימון סלייר. יש חטיף, שוקולד ירוק כזה, תראו. כאילו הבמבו שלה. סום כזה, חטיף מה זה במבה? לא, סמבה כזה. מי אוהב דימון סלייר? אני... זה נחמד דווקא. אוקיי, הגענו למקררים, זה אמור להיות פה... איפה זה? הנה, זה, עם יקי סובה. לא, יש גם כזה. יש כזה וכזה. מה אני אקח? תחיל את הרגיל. רגיל. אוקיי, רגיל בא עם שני רטבים, כנראה המיסו והמיונז. אנחנו נבחן עם טקויאקי טעים בקומביני. כן, מתפרק. ספוילר. הוא לא. אבל בשבילכם אנחנו נעשה את זה. אז אפשר לעלות למעלה, תראו, אפשר לראות קומה למטה. בואו נאכל את זה. נכון, אני נראית כאילו אני אוכלת את הכל ורון לא? הוא אוכל. הוא מצלם כרגע. לא אכלתי אפילו אחד. לא, אל תאמינו לו. יש כאלה חושבים שאני מרימה אותך. לא אכלתי שבוע שלם. שליחו אוכל. חבר מועדון. תרומות להכיל את רון. תתרומו לרון, אוכל. לא אכלתי שום דבר. כי שולבות הבאת מידה. שבוע שלם. וחברות. טוב. כמה רעש זה עושה. הנה. חברי מועדון. די. אני לא מרימה אותו, די. שבוע שלם לא אכלתי. הצילו. די. אני מצחיק אותי. מה נתחיל עם רוטב מיסו? רגע, מה קרה להם? קפצו. הם בעצמם אומרים, אנחנו לא טעימים. עזוב, עזבי, אל תאכלי אותנו. מה קרה לטקויאקי? הנה, נעשה אותו יפה, וואי,
נרטיב אותו, אולי זה קצת יעזור. היינו צריכים להתחיל עם כזה, ואחרי זה לאכול מהמסעדות. לא, אנשים היו יוצאים מהסרטון. יכול להיות. היו ברוכים, מה זה עירה, מה את מראה לנו? מה זה? טקויאקי מקומט. וואי, זה החלק הכי כיף. הרבה מיונז, אולי זה יעזור להסתיר את הטעם. אוכל את זה, הוא הכי נראה עגול. בצק עם מים. עזבו, אל תאכלו. מקום ביני אוכל. חוץ מהאוניגריס. אבל לא טעמת, את כולו. את לא יודעת אם הוא טעים, אולי צריכים לאכול את כולו. לא, יש לו טעם לבן, ראי. הכי טוב, טרי כזה שמכינים במקום. לא, הם רוצים... טעים. הם רוצים שתסיימי כדור אחד. לא, הם לא רוצים. תנסי, חסי כדור אחד. הם רוצים. כולם בתגובות, אנחנו רוצים. הנה, איך זה? לקחו את הקויאקי, שמו אותו במים. חיממו במיקרו ושמו את זה בשבילי. גול נפש. אל תאכלו את הקויאקי בקומביני, זה לא טעים. בקומביני יש דברים אחרים לאכול. אני אמליץ את זה בספן אחר. לכו תאכלו בחוץ.